דעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לעשות? לתקן את כל מה שהממשלה הקודמת עשתה. גרוע. הבור התקציבי והרבה דברים שעדיין לא נגלו לעין. אתה חושב שזה נכון להציב מצלמות בקלפיות כדי למנוע זיופים? ממש לא, כי רוצים לעשות סדר יום אחר מאשר להביא את מה שביבי עושה, ועושים הכל בשביל שביבי יוכל לשבת בשקט ולא להיות בסדר היום שלנו. בקשר לתעמולת הבחירות בטלוויזיה, אתה חושב שעדיין יש טעם לשדר אותה? לא, אין שום טעם שיחסכו את הכסף. יש היום טלפונים כמעט לכל תושב במדינת ישראל. יכולים להגיע דרך הטלפונים ולחסוך את הכסף מאשר לתת את זה לערוצי הטלוויזיה. מי לדעתך לא יעמוד במילה שלו? נתניהו שהבטיח לא להקים ממשלת אחדות, גנץ שאמר שלא יושב עם החרדים, או ליברמן שאמר שיפעל לממשלה עם הליכוד וכחול לבן בלבד? כולם לא יעמדו במילה שלהם. כשיגיע לשבת בכנסת, כולם יסתכלו רק על הכיסא שלהם ויעשו את מה שטוב להם ויצחקו על כל אזרחי מדינת ישראל. אתה חושב שצפויה לנו איזושהי הפתעה בבחירות? לא נראה שיהיה איזו הפתעה או משהו, אבל שוב פעם, להקים ממשלה תהיה בעיה. נראה לי ששני המפלגות הגדולות יצטרכו הפעם ללכת יחד, ואני מקווה מאוד שזה בלי ביבי. תודה רבה, דוד. אינל, שלום. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה צריכה לעשות? את האמת, יש כמה דברים שהיא צריכה לעשות. קודם כל, ביטול חוק הלאום לחברה הערבית ולכל האזרחים המיעוטים במדינה. ודבר שני זה יוקר המחיה ומערכת הבריאות, שזה קורס את שניהם. וכי אני כסטודנט תמיד בלי ההורים לא הייתי כלום בחיים שלי, וגם עם שתי עבודות ומלגות. אני מקווה שהממשלה תציב בעצמה קווים אדומים, שיהיה שוויון וצדק חברתי בין כולם במדינה הזאת. אתה חושב שצפויה לנו איזושהי הפתעה במערכת הבחירות הקרובה? לפי הסקרים זה צמוד, אי אפשר לדעת. ואני לא רוצה, גם לא הייתי רוצה את המועדות הזה, כי זה בזבוז כסף, 3 מיליארד כסף, חבל, חבל על הכל. אני מצפה למשהו טוב, שיצא לנו משלח הוגנת, שלא כמו מה שיש עכשיו, כאילו, ולא מה שהיה לפני כן. שיעשו למען התושב, האזרח, העני, המיעוט. מה אתה חושב על הצבת מצלמות כדי למנוע זיופים בקלפיות? לא אכפת לי את האמת שיציבו מצלמות, אבל שלא יהיה במגזר אחד ולא במגזר שני. שיהיה בכל המגזרים ובכל המדינה. זה משהו חשוב שאנחנו בעד תואר בחירות ושזה יהיה הוגן בין כולם. אז אפשר שיהיה מצלמות, אין לי בעיה. אתה חושב שעדיין יש צורך בשידורי תעמולת הבחירות בטלוויזיה? האמת שזה בזבוז גם כסף, שלא כל המפלגות מעניין אותי. אז למה אני צריך לראות אותם בטלוויזיה? שזה גם לוקח לי זמן, בין כל שידור לשידור, בין כל תוכנית לתוכנית. אז אני מעדיף ברחובות לראות את התעמולה שלהם. למי תצביע? לרשימה המשותפת. תודה רבה. מרדכי, שלום. שלום וברכה. מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לעשות? הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לעשות זה לדאוג לביטחון של התושבים. אנחנו רואים בשנים האחרונות, בעיקר בחודשים האחרונים, את תושבי עזה, תושבי הדרום, שמופגזים בקסאמים, ברקטות, בבלוני תבערה. השדות שלהם נשרפים, טילים נורים אל עבר בתיהם, ולצערנו הממשלה מאוד רופסת בעניין הזה ולא פועלת בצורה נחרצת בשביל לגרום להשיב את הביטחון לאזרחי תושבי עוטף עזה. אני חושב שאחד הדברים הראשונים שהממשלה החדשה צריכה לעשות זה לפעול בעניין הזה. דבר נוסף שצריך לפעול
זה לקדם את העניין של של שלטון החוק לעומת המצב היה שקיים היום בבגץ. זאת אומרת, לפעול לעניין הזה של מינוי שופטים חדשים, דברים שאיילת שקד התחילה בקדנציה הקודמת, להפוך את זה שבמקום מצב שחבר מביא חבר, כל הברנז'ה שם, באמת כל אחד מביא אחד את השני, שיהיה גוף דמוקרטי, גוף של העם, שבוחר את השופטים, שימשיכו את המהלך באמת לשנות את מערכת המשפט, שתפסיק להיות שמאלנית, אנטי-יהודית, שתהיה יותר מייצג את העם. העם ברובו הוא עם יהודי, עם שרוצה שיהיה פה מדינה טובה, מדינה נחמדה, באמת שיהיה פה מדינה יהודית, וחשוב באמת לשמור על הצביון היהודי של המדינה, גם בעיקר אפילו בבית המשפט העליון, שהוא בעצם הרשות השופטת פה במדינת ישראל. הזכרת את עזה מקודם, מה לדעתך הפתרון? לצאת למלחמה או לתת הזדמנות להסדרה? אני חושב שהפתרון הוא בסופו של דבר שנצא למלחמה. בשלב מסוים או בשלב מוקדם או שלב מאוחר יותר, אנחנו דוחים את הקץ כל הזמן, ולצערנו ראש הממשלה בנימין נתניהו פחות מעדיף לעשות צעדים אקטיביים בנושא הזה, אלא מעדיף לשקוט על השמרים מה שנקרא ולהשאיר את המצב כמו שהוא. לדעתי המצב הזה לא יחזיק מהר הרבה זמן. בשלב מסוים יצטרכו להיכנס לעזה במוקדם או במאוחר, כדי שזה יהיה במוקדם, כדי שינצלו עוד חיים והביטחון של התושבים ימשיך להישמר. אתה חושב שצפויה לנו איזושהי הפתעה במערכת הבחירות הקרובה? לא חושב, לא משהו דרסטי. אני חושב שבנימין נתניהו הולך לממשלת אחדות עם בני גנץ, ולכן הממשלה הולכת להיות פחות ימנית מהקודמת. אבל בסופו של דבר אני חושב שלא באמת משנה, כי המדיניות של נתניהו היא מדיניות מאוד מכילה. גם כשהוא אמר, גם כשהממשלה הקודמת הוגדרה כממשלה ימנית, לצערנו היא לא ביצעה הרבה מאוד דברים שהימין מאמין בהם, כמו לספח את יהודה ושומרון, כן, להכיל את הריבונות המלאה ליהודה ושומרון, שזה דבר שרוב האזרחים מאמינים בו, להסדיר תפילה בהר הבית, שזה משהו שכל שרי הליכוד מכריזים השכם והערב, וזה לא קורה. עדיין יהודים מופלים לרעה בהר הבית, לא מתפללים. אסור להתפלל, אסור להם להשתחוות. חופש פולחן במדינת ישראל לא מתקיים במקום הכי קדוש לנו. זאת אומרת, ממשלה ימנית באמת, זו ממשלה שתדאג לביטחון של האזרחים, לחופש תנועה וחופש תפילה בהר הבית, ולקיום רצונו של הבוחר. הבוחר הישראלי, באמת, רוב אזרחי ישראל הם אזרחים ימניים, הם רוצים ביטחון, הם לא רוצים שלום עם הערבים, לא מאמינים בפיקציה הזאת שנקראת שתי מדינות לשני עמים. רוצים לחיות פה בביטחון, בשלווה, ואני מאמין שממשלה ימנית אמיתית תעשה את זה. זה לא יקרה בראשות בנימין נתניהו, אולי אחד משרי הליכוד האחרים, אחד מחברי הכנסת מהליכוד האחרים שיהיה ראש ממשלה יבצע את המדיניות הזאת, בעזרת השם, אני מקווה. אתה חושב שזה נכון להציב מצלמות בקלפיות כדי למנוע זיופים? כן, בוודאי, מה השאלה? כמו שיש מצלמות בבתי עסק, במקומות ציבוריים, גם בקלפיות, ודאי זה חשוב מאוד לשמור על טוהר הבחירות. היה הרבה מאוד זיופים, בעיקר במגזר הערבי, כבר שנים, מאז שאנחנו פה במדינת ישראל, יש הרבה מאוד זיופים בקלפיות. וכן, חשוב להציב מצלמות, לראות שהכל נעשה בצורה תקינה. היה תחקיר של קלמן ליבסקינד במעריב על כל הרמאויות בקלפיות הערביות, ואנחנו לא רוצים שהדבר הזה ישנה. למה עשינו שוב פעם בחירות? כדי שלפחות בנושא הזה, באמת הנושא הזה ישופר ויהיה מצלמות בקלפיות ולא יהיה רמאויות בעזרת השם. אתה חושב שיש עדיין צורך בשידורי תעמולת הבחירות בטלוויזיה? לא רואה אם זה מוסיף או גורע. אזרחי ישראל יודעים שיש בחירות, את רובם, נגיד חטא האמת, זה לא מאוד מעניין. היה בחירות לפני 3 חודשים, שוב בחירות. בסדר, כאילו שיהיה בשלטים, ברחובות וזה, כולם יודעים שיש בחירות, זה נחמד מעניין? לא מוסיף יותר מדי. בוא נגיד, את רוב אזרחי ישראל זה לא מעניין, את אנשי הטוויטר זה בעיקר מעניין, אבל למי תצביע? מי אני אצביע? לעוצמה יהודית בעזרת השם. תודה רבה. תודה לך. דוד, מה לדעתך הדבר הראשון שהממשלה החדשה תצטרך לעשות? תודה, יש דבר כתוב בתהילים, אל תשליכני לעת זקנה
וזה דבר חשוב. דבר ראשון, אני אומר, יש הרבה אנשים, אם זה שעברו את השואה, סקנים שהפנסיה שלהם לא מגיעה. אני לא צריך לראות כאן אנשים, אתה יודע, פושטי יד. נכון, חלק מהם הם לא רוצים לעבוד. זה דבר אחד. כעת, בקשר, דבר שני, עניין של הבריאות. אני ביליתי 40 משנות חיה בבית חולים, אני עבדתי. אדם משלם מס, ואני קורא בעיתון שיש איזו מחלה מסוימת. למה שהממשלה לא תיתן? לא משנה מיהו. הוא משלם מיסים, הוא משלם את הדמי בריאות. צריך לעשות, אני קורא בעיתון, אתה יודע, מקבית, על מנת לשלוח אותו לחול. זה דבר הגיוני ביותר. כעת, ראה, קראתי שבוע שעבר, איך זה קרה? פרימיות מהגז שהיה, הרי אנחנו מייצאים גז. זאת אומרת, הממשלה, זה האוצר, זה המדינה, קיבלה 460 מיליון שקל או דולר. אתה יודע, בדבר הזה מה אפשר לעשות? אפשר לפתוח, למשל, כמו שהאישה אמרה שם בקריית שמונה, חדר, אתה שומע, חדר קדמי, אם קורה משהו, ולא צריכים להביא את זה לבית חולים זיף. בבית חולים זיף צריך להביא כמה מכשירים שלא צריכים לקחת חולה שאם הוא נפל ברמת הגולן לבית חולים בנעריה, הנוירוכירוגים. היה מקרה עם החייל הזה שצחקו החבר'ה וזרקו עליו אבן. היה כתוב, 7 שעות מרמת הגולן לצפת, עד שעשו לו MRI וסיטי, לא, נמדה לי אחד מהמחשבים, לא, הטיסו אותו לנהריה, ושם ראו, אתה שומע שיש לו שטף דם מוחי. ואני יודע מה היה לו, היה לו סובדורה למטומה, מתחת לקרובים של הלב. אם היה נשאר, הדם שמצטבר מתחת לקרובים האלה, דוחס מרכזים רפואיים, הוא היה יוצא, אתה שומע, בנזק בלתי חזיר. כלומר, הוא היה נכה או משהו. זה דברים, אתה יודע, שממש אפשר להשתגע מהם. אבל פרט לזה, תשמע, החיים טובים, שלא יבלבלו דמו. תראה, אנשים קונים ונוסעים לחוץ לארץ, כל אחד יש לו שני רכבים, שלא יבלבלו דמו. הנה, אלה הדברים, אתה שומע? אתה חושב שצפויה לנו איזושהי הפתעה במערכת הבחירות הקרובה? תודה, אני אביא לך ציטטה מהכתובים. דור הולך ודור בא, והארץ לעולם עומדת. זהו. לא, כמובן, גם כן הייתי מבקש, גם כן לקהל. תודה, כולם מוכה משהו, כולם רצים, אתה שומע, אין להם סבלנות. תרגיעו, אם זה באותו. דרך אגב, לי אין רכב, אני רוצה שום רכב. אני פנסיונר כבר 20 שנה, נהנה מהפנסיה. נוסע עם הרכבת הקלה, או נוסע, תראי, כולם רצים. אתה יודע, אחת הסיבות ברפואה להתקפי לב. אני לא אגיד לך כאן מבחינה משמו, מבחינה בריאותית, אני לא אגיד לך מה שלמדתי, אבל אחת הסיבות זה לחץ, סטרס. ואתה לך מחקר במלחמת וייטנאם, כשאמריקאים נהרגו שם. לקחו אנשים, חיילים שנהרגו, ועשו להם בדיקה של הלב. ראו על פני שריר הלב מוקדים של אוטמים. כלומר, כל זה נובע מלחץ. דברים אחרים, ממחלות אחרות, לא אגיד לך. אבל זה רק דבר אחד, אתה רואה? להרגיע. ואני רוצה, מישהו רוצה לשחוק, שישמע את עוד דבר הייתי מאוד שמח. יכול להיות שהוא יעשה את זה לראש הממשלה. תשמע, הביא מוקי סגי, הביא לנו מדליית זהב. הוא כבר צלצל אליו, אתה שומע, ברך אותו, ואנחנו באמת מברכים. זה מביא ממש משהו למדינה. אבל אני לא יודע, אם הוא עשה את זה, אני מבקש סליחה. תראה, לפני שבוע באה נבחרת של נערים, יש כל שנה אולימפיאדה של המדע. ילדים בפיזיקה, בכימיה, בביולוגיה. אתה רואה נערים בני 17-16, אחד מביא מדליית זהב,
כסף, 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 ערד. אז ראש הממשלה, עם כל זה שאני מאוד מעריך אותו, תשמע, זה אף אחד לא יכול להחליף אותו עם כל הטעויות שלו. אני לא בוחר בו דרך אגב, לא בוחר באף אחד. תזמין אותה אליך ללשכה, תודה להם בשם כל עם ישראל. זה מה שדבר חשוב, אתה מבין? זהו, מה אני אומר לך עד? שתהיה לנו שנה בריאה, שנה טובה, באמת, שאנשים פחות ירוצו, פחות ייכנסו בלחץ, בניחותה, בשקט ובבטח, כמו שכתוב בתנ"ך. זהו. אמן, אמן. תגיד, אתה חושב שנכון להציב מצלמות בקלפיות כדי למנוע זיופים? תראה, אני קודם כל, למה זה שלושה שבועות אחרונים? בידוע תמיד, אני לא חושש, כמו... לא עניין שאני משמו מסייע בביבי. אם אתם יודעים שבכל בחירות יש, אתה שומע, גנבות, רמאויות, בזמן היו צריכים לעשות זה, בלי להתייחס לביבי או ליעמץ שמעמץ הזה, שהוא מתכונן לקבל כנראה מינוי בבית משפט עליון. למי זה מפריע? אני לא מבין, מה? תחשוב, אכפת לי, אני בא, שם תעודת זהוי שלי, נותן, מקבל, מאחורי הפרגות, ואני, מה שמו? ואני בוחר. מצלמות, היום אני הלכתי פה, בטח אולי 50 פעם צילמו אותי, או בכל מקום. אז זה מדבר קטן, אתה שומע, עושים דבר גדול. תראה, את האנרגיות האלה, דברים אחרים, אתה רבים אחד עם השני. מה עוד ידידי? שידורי התעמולה בטלוויזיה, אתה חושב שעדיין יש צורך לשדר אותם, או שזה מיותר? לפעמים אני רואה בשביל לצחוק קצת, אתה מבין? פשוט אני יושב, אחד מתקיד לשני, אנחנו נעשה ואנחנו נעשה, אפילו מה שמו, תשמע, כחול לבן, עם כל הכבוד להם, אנחנו נעשה וזה וזה. מה, שום דבר, שום דבר, מה, רק זה דיבורים בעלמה. היום אנשים פיקחים, אני רוצה לומר לך, אלה שיש להם כאן, מה שנקרא הבסטה, אני קורא להם הבסטיונרים, אלה הם תארים אקדמיים, אבל בשכל הם יכולים להכניס המרצה הכי גדול באוניברסיטה. כאן, אלה אנשים. למה? כי יש להם חוכמת חיים, והם קוראים ושומעים ומאזינים. זהו. למי תצביע? אני אגיד לך במשפט אחד, כמו שאמר בגין, ב-77, אתה שומע, הליכוד עלה לשלטון אחרי, איך קוראים לו? אחרי ימי מפאי העליזים. אני לא יודע, אתה היית ילד, ימי מפאי העליזים. שאלו אותו, אדוני ראש הממשלה, איזה ממשלה תקים? הוא אמר, אם אינני טועה, ממשלה טובה לעם. טובה לעם היהודי. זהו. תודה רבה, דוד. שמחתי לשמוע על השאלות שלך.